הוא בא בריצה מכיוון חנקין. מה היה לו לחפש שם בשעה 10 בבוקר בריצה לחתוך? הוא היה המצית. אני מרים טלפון למשטרה. הוא אמר לי, בחורה נחמדה. ואני אומר לה, היה פה מישהו סבצ'ר לבן ומכנסי ג'ינס כחולים, אני חושב שהוא שייך למציתים. כן, זה היה סבא, הוא קיבל איתורים במלחמת יום כיפור מהרמטכ"ל. תראה כמה איתורים. מזל שזה מה שנשאר.
נוסעים ישר לעירה. אז כבר היה סגור חנקין ל-28, אז הוא נסע דרך רופין לשמחה גולן. ואני יורד בתחנה שמה של רופין, פתאום אני רואה בחור צעיר, סוף שנות ה-10, תחילת שנות ה-20, והוא רץ את הדשא הזה, הרי זה הולך ככה, פה חנקין ופה רופין. אז בגזע שבין פה לפה, הוא בא בריצה מכיוון חנקין. מה היה לו לחפש שם בשעה 10 בבוקר בריצה לחתוך? הוא היה אמיצי. אני מרים טלפון למשטרה. אמרו לי בחורה נחמדה. אני אומר לה, היה פה מישהו, סווטשר לבן ומכנסי ג'ינס כפולים, חושב שהוא שייך למחזיקים. אדוני, היה לו בקבוק ביד ושקית ניילון. זה מה ששואלים אותך. מה זה משנה, מה יש לו ביד? אמרת לה בטח תודה רבה. אמרתי, תעשו מה שאתם מבינים. אני לא יודע כי הם אומרים. אמרתי להם, תראו, הוא ברח לכיוון מצה, או שזה שמחה גולן, או שעד לכיוון הגרנד קניון, אני לא יודע. כי הוא נעלם ממנו, הוא גם היה 50 מטר. גם לי אסור להיות חמוש, כי אני לא בשטחים. אני הייתי יורד בו. אם היית חמוש, ברור. לא, קודם כל לעצור אותו, והוא ממשיך לרוץ, הוא סימן שיש לו מה לגרוע. אתה ראית את זה במים? אצלנו המים נותנים עורים. הולך לי כל... כן. הם עכשיו נצטת במריחה, בואי תקרתי, בואי תקרתי. תראי את המדרכה שלנו, תראי את המדרכה, תראי על החוקים, תמדו לך על הגמילים האלה, על המתכת. אך לא ידעת, אתה מקבל. מה, אני יכול להגיע פה נפל את זה? מה? הכל זה, כל עבודות הגמיות פה. לא כמו בגבלי התאומים, עם המטוס, עם המטוסים, אבל זה היה טמפרטורות מאוד גבוהות. משהו לא יאמן. הלו. בסדר, הוצאנו רק כמה דברים שאי אפשר להוציא. לא, טלוויזיה, ואפילו...
תסתכלי את אבל תיזהרו, תלכו, אבל אימא, איך את הגעת? אני אכנס איתה.